וואט דה פאק, דרורי, תחזיק! וואט דה פאק! עוד קצת? וואט דה פאק, דרורי, אימא לפריים. מי ידע שכל מה שאתה צריך זה עומר אדם בהופעה, אחי, בריקה? אני בא איתך להופעה, אחי. מה זה? כל מה שאתה צריך זה להיגמל מקפאים. לא, אחי, עומר זה יותר חזק מקפאים. דרורי, אני בא איתך להופעה, אחי. אני ילד טיפש מאוהב. וואו, אוקיי.